מתחילים לקחת שתי צעדים קדימה בבקשה, אחורה, שתי צעדים אחורה, לא רואים אתכם פשוט, חבל, שתי צעדים אחורה, עוד אחורה בבקשה, עוד אחורה. השופטים עכשיו יקראו למי שהם רוצים לעלות לגמר. עשרים ושלוש, 21, 26, שאר המתחרים, אחורה. קצת אחורה, שוב פה זאת חובה, דאבל בייסב סימפונים. לאט ספרד, משולש מלפנים. חזה מהצד. כל צד, לא משנה איזה צד, כל אחד בצד החזק שלו, להראות את התאומים. חזה מהצד פלוס יד אחורית. חזה מהצד פלוס יד אחורית. גב לשופטים. גב לשופטים. רגל אחת לאחור, מה אתם אומרים? Let's break. משולש מאחור.
שופטים, יש לנו תוצאות. עד שהשופטים החליטו, בואו ניתן עוד איזה דקה אחת לקהל כאן. פוז דאון, פוזות חופשיות, כל המתחרים. לכו על זה. חברים, אתם בחושך, אבל לא רואים אתכם. אתם בחושך. הפרוז'קטורים הם יותר פנים על הבמה. תודה רבה, תמשיך קדימה, תעמוד, תחכה לחברים שלך, תודה.